הגעתי לבסיס, ושם פגשתי קצין בכיר, אני לא אגיד את שמו, שמאוד מוכר, עוד ברמת אוקטובר, סוף אוקטובר 2023. אני אומר לו, תגיד לי, מה לדעתך הולך להיות? הוא אומר לי, זה הסוף של מדינת ישראל. אני כל פעם שאני בדיכאון, אני מתקשר לרב שלי. זה המוציא אותי מדיכאון, הרב שלי זה הרב שלמה אבינר. עכשיו אני מתקשר אליו, יש שם סיטואציה 3-4 ימים אחרי 7 באוקטובר, לא, הרב שלום, מדבר חגי לונדין, עושה לי, כן, מה? אמרתי לו, שמע, דיברתי עכשיו עם קצין בכיר, אמר לי, זהו, זה הסוף של מדינת ישראל. אומר לי, מי אמר לך דבר כזה? תגיד לו שהוא רואה יותר מדי חדשות. אומר, תקשיב טוב, אני הייתי תינוק בזמן השואה, אז היה קשה, והצלחנו להתגבר על זה. אני הייתי קצין במלחמת יום כיפור, והתגברנו על זה. אומר, החמאס, ראינו אותם, נתגבר גם עליהם. שלום הרב חגי לונדין. שלום וברכה לך, כל הצופים, מאזינים. אנחנו היום נדבר ככה באופן כללי על השקפה אמונית כלפי ההיסטוריה, כמו שהרבה מאזינים ביקשו, גם בעקבות שיחה עם הרב קלנר, וגם בעקבות הרבה מאוד דברים שאני מדבר עליהם כאן בפודקאסט. אבל הדבר ראשון, נתחיל עם ענייני דיומא. הדבר ראשון, נתחיל עם זה שכבוד לי להיות בפודקאסט הזה. שומע עליו כל כך הרבה, עכשיו פעם ראשונה. אז מברוק, הצלחת לעשות משהו יפה. תודה רבה. בוא נדבר על עסקת החטופים שכתבת עליה ביום שישי והופצה לכל עבר ונהייתה מאוד ויראלית, ואני אשמח לשמוע את ההתייחסות שלך בעל פה. אתה יודע, רק צריך להגיד פה לצופים, אנחנו מקליטים את זה פה ראשון בבוקר, אתה יודע, על הבוקר, שבוע צריך להניע את הדברים. לפני 45 דקות נכנסה הפסקת האש לתוקפה, עוד לא קיבלנו רשימה, חמאס משפילים אותנו, אבל בוא נחזור כאילו ליום שישי. בוא נחזור ליום שישי, שאנחנו כולנו מבינים שהעסקה הזו תצא לפועל. כתבתי משהו שלדעתי משקף, לפחות לפי הריקושטים שאני קיבלתי, אני מבין שמשקף דעה של רבים. ראשית, ההכרה, אני חושב שהיא מובנת לכל בר דעת, שכל עסקה עם השטן, לא משנה בכלל מה התנאים שלה, זה אסון. אסון שכולנו נשלם עליו בריבית דריבית. כולם יודעים את זה, ומה שמעניין במקרה הזה, שכולם גם יודעים שכולם יודעים את זה. זאת אומרת, אם אני עוד זוכר את ימי עסקת שליט, שהיה איזו אופוריה מסוימת, שאנשים ניסו למכור, שתראה, הכל יהיה פה בסדר, הכל יהיה שקט, פה בעיניים פקוחות, נוצרה פה צדועה, לצערנו, שדחפה את עם ישראל לסוג של, הייתי אומר את המילה, התאבדות, כי זה לא, שום דבר הוא לא סופני, אז נדבר בפודקאסט הזה, אנחנו אופטימיים, אבל לאסון, שברור מה יהיה ההשלכות שלו. אני גם טענתי בפוסט הזה שזה לא כל כך עניין פוליטי, זה בעניין שהרבה התרעמו על המשפט הזה, אמרתי, אני לא חושב שזה הבעיה של הממשלה, כי הממשלה פשוט שבויה פה בתרבות שנוצרה במדינת ישראל, שהתודעה הישראלית נחטפה בידי הגישה הזו שהפרט יותר חשוב מהכלל. עכשיו הממשלה עשה צמצום נזקים, אבל, וזה הנקודה המרכזית. איפה הצמצום? הצמצום נזקים שיחסית, אנחנו עושים את זה יחסית בעמדת כוח, אבל אני מוכן להתווכח על זה. אני לא... אבל זה לא קשור למשפט הקודם שאמרת, שזה הפרט והכלל. לא, הפרט והכלל זה האסון הגדול, אתה מבין? זה מה שאני טוען, שגם אם עכשיו איכשהו בצנאים הדברים התבררו, שזה עוד בבקרת נזקים, התודעה הזו, ששוב התודעה הישראלית הוכרעה על הברכיים לידי הקבוצה, שתכף מן הסתם נדבר עליה, שדוחפת פה את כל האסונות, זה האסון הזה יהיה. אבל, וזה היה עיקר מה שהתכוונתי להגיד בפוסט הזה, ואני חושב ששוב זה גם המעט תועלת שהוא הביא למציאות, שהעמדה של רבים מאיתנו מרגישים, אני אמרתי, עשרות תלמידים, חברים, חיילים, מילואים, תקשיב, אנחנו מרגישים שערקו לנו בפנים, והכל פה חזרנו נקודת ההתחלה, וכל מה שעשינו חסר משמעות, זה לא נכון. צריך להסתכל על דברים פרספקטיבה, וזה כאמור קשור לכל הגישה, מבט רחב ואופטימי, שלמרות כל הרגרסיות, מצבנו הוא לאין ארוך יותר טוב מלפני 1.5 שנה, ושום דבר פה לא היה לשווא. חשוב מאוד לחדד את הנקודה הזו. ודבר נוסף, שהתחושה שכפי שאמרו אנשים יורקים לנו בפנים, זה יוצא מתוך איזושהי נקודת הנחה, שגם אני חושב זה משהו צריך מאוד מאוד לחדד פה, שהציבור הדתי, לאומי, המסורתי, האמוני, הימני, הוא נמצא באיזושהי עמדה שהוא מצפה להכרת הטוב ממישהו. זאת אומרת, מצפה פה לאיזה ליטוף, לא יודע, רודי קובן או דברים מהסוג הזה. וכאן אני חושב שמקרים כמו המקרים האלה, כמו כל 1.5 שנה האלה, צריכים לחדד שאנחנו
לא עובדים אצל אף אחד. זה נקודה שחייבים לבנות באישיות, בכל המעגלים וגם במעגל הלאומי. להפסיק לחפש הכרה מהקבוצות שמדמיינות שהם אדוני הארץ, והם פה מעריכים אותנו, לא מעריכים אותנו. אנחנו עושים את שלנו, ולאט לאט, ברוך השם, המציאות הולכת ומתקדמת, ואנחנו ננצח, וכל הרגרסיות הללו, הם חלק פה ממהלך מאוד גדול, אבל שזה לא עכשיו יגרום לבן אדם את אוקיי, אם עכשיו לא קיבלתי את מה שנקרא, את החיבוק מאותם אלה שאני מחפץ בחיבוק שלהם, אז עכשיו הכל היה לשווא. זו הנקודות, וכאמור, נראה לי שזה, לפחות אני קיבלתי הרבה אנשים שטענו, לוחמי מילואים, משפחות שכולות, שזה קצת סייע להם, המבט הזה. השאלה שלי, למה אתה מסתכל על העובדה הזאת שיש עסקה כמוגמרת? זאת אומרת, עוד לא, שנייה, זו שאלה קצת יותר מורכבת, זאת אומרת, היה קבינט, אני חושב שזה פורסם מיד לאחר הקבינט, זה נכתב גם בטח לאחר הקבינט. אני אפילו לא רוצה בדיוק מה היה נקודת צעד. תראה, חשוב לזכור. לא, כי, שנייה, אני אנסה, השאלה פה היא קצת מורכבת, כי בסופו של דבר אנחנו, נראה לי, שמה שאתה מנסה לבוא ולהשפיע בזירה הציבורית ובזירה התורנית, זה הסתכלות ארוכת טווח. ולא רק, הנה יש פה עכשיו עסקה ביום כך וכך, ואנחנו עכשיו, מה גישתנו כלפיה? אלא, איזה שינוי ברצוננו לראות במציאות, בעתיד הזה. ואם אנחנו מניחים שהדבר הזה גמור, חתום וזה, אז יכול להיות, סתם אני אומר, אנחנו ראשון בבוקר, היו כבר כמה הפרות של חמאס. יכול להיות שאם היינו ביום שישי ובמוצאי שבת, אומרים, אוקיי, אולי זאת העסקה, אסון נוראי, אבל בהפרה הראשונה, אנחנו כבר היינו צופים פני עתיד, כי אנחנו מכירים את החמאס. מסכים איתך לחלוטין, אבל צריך פה מה שנקרא חלוקת תפקידים. אתה מבין, תפקידי הוא לא איש פוליטי, ולא מנהיג, נקרא לזה ברמה האסטרטגית הפוליטית, אלא אני בתור רב מנסה לומר לאותם מעגלי השפעה שאני בקשר איתם, שכמו שאמרנו, פרספקטיבה, אורך רוח, בוודאי שאני מתפלל שההסכם הזה יופר ונוכל לחזור ללחימה כמה שיותר מהר. אני רק טוען, וזה נקודה, שגם אם באיזשהו דרך נס, איך אומרים, נצליח לצאת מהבור הזה שעכשיו קרינו לעצמנו, עדיין, כמו שאמרנו, התודעה בהקשר הזה של פרט קודם לכלל, אפילו אחרי כל כך הרבה דמים שנשפחו ואסונות שהיו בשנה וחצי, זה שעדיין החברה הישראלית הצליחה להישבות, זה אסון שנותר עדיין. וזה עיקר לדעתי העניין, שנצטרך הרבה מאוד שנים לשנות פה את התודעה בהקשר הזה. בוא נלך לרגע לרובד התורני. ראינו כמה תופעות מבחינה של אנשים שמייצגים את עם ישראל, שמייצגים תורה ומצוות, שמייצגים עדיקות, אם נקרא לזה במילים אחרות. ראינו את התופעה של חתימה על פתקים, ערב שבת, לא משתתפים בישיבת ממשלה שמתקיימת בשבת של אגודת ישראל, דגל התורה, ש"ס, כל אחד מצביע בעד ומשאיר פתק, זאת אומרת, לא חשוב לו בכלל להשתתף בדיון, הוא אומר, השורה התחתונה זה, אז זאת מצווה גדולה, מנגד ראינו רבנים שתומכים בעסקה, לא מנגד, סליחה, באותו מחנה ראינו רבנים שתומכים בעסקה, אבל יש להם כיפה סרוגה ולא שחורה, שכוח, ומנגד ראינו רבנים עם כיפה סרוגה שמתנגדים לעסקה, נגיד כמוך, כמו הרב דוב ליאור, כמו רבנים אחרים שהתנגדו, זאת אומרת, נשאלת השאלה, האם לא ניתן בדבר שכל אחד כותב דעתו היא הכי מובהקת והכי ברורה, להגיע לאיזשהו עמק השווה של בכלל מה השיקולים, ובירור הלכתי שהוא הרבה יותר נקרא לזה במרכאות כפולות מדעי. כן, טוב, אני חושב שאתה מצפה למשהו שהוא לא קיים במציאות היום. אתה מצייר איזושהי מציאות אוטופית שיושבים פה תלמידי חכמים, מבררים את הדעות ביניהם, מה שאנחנו מכנים ימי הסנהדרין. זה לא המציאות עכשיו, יש בתי מדרשונים שכל אחד אומר את דעתו, אתה מבין לבד שהדעות פה זה לא רק מדעיות נטו הלכתיות, הן מושפעות מתפיסות עולם, בעומק העניין, גם אולי נדבר על זה, קשור לעמדה פסיכולוגית עמוקה בנפש, איך לראות בכלל את כל המהלך שאנחנו נמצאים בו ב-150 שנה האחרונות. אבל מכל מקום, תראה, דעתי שבהקשר, שוב, הנקודתי הזה,
מעבר לדעה שאני חושב שהיא בעיניי מאוד תמוהה, שאומרת שפיקוח נפש מיידי דוחה כביכול פיקוח נפש בספק, שזה כאילו כביכול הבסיס התורני לאלה שתומכים בעסקה. אני חושב שזה לא המציאות פה עכשיו. המציאות היא פיקוח נפש ודאי שאין כמוהו, ומעבר לכך יש לנו פה בכלל שאלה מה קורה בזמן מלחמה לעומת פדיון שבויים, שזה ערבוב שלם של מושגים. אבל נוסיף עוד משפט אחד כואב, ובזה אולי נחתום את הנקודה הזו. מי שמשלם את המחיר הגדול בשנה וחצי האחרונות, ומי שלצערנו עלול לשלם את המחיר הגדול יותר מכל ציבור אחר להשלכות שיש לעסקה הזו, זה הציבור שמתנגד לעסקה ונלחם במשך השנים הללו, ושמדינת ישראל מונחת, הביטחון שמדינת ישראל מונח על כתפיו, ציבור שהתריע בפני הסכמי אוסלו, בפני הסכם שליט, שכל הכיוון שלו מוכח כנכון פעם אחר פעם במחיר דמים נורא. אני לא בטוח שציבור שלא נמצא בסיטואציה הזו, ראוי שיתנגד לדעה של אלה שכן שנושאים בנטל. נקרא לזה כך. ניסחתי בצורה הכי עדינה שאני יכול. אז אני אנסה בצורה יותר ברורה, תגיד לי אם כן או לא, שאתה יכול להגיד גם שאתה נמנע מהשיקוף שלי, אנחנו פה בבמה שמאפשרת הכל. חופשי. בעצם יש שאלה מאוד גדולה, אפשר להגיד בדמוקרטיה, מי אמור להצביע? עזוב רגע מדינה עם ערבים, מדינה שיש בה כל מיני גורמים שהם בעצם אין להם סקינים וגיים, או שהם לא מתגייסים, או שהם בכלל רואים את עצמם כאויבים של המדינה, אבל בוא ניקח סתם נגיד ארצות הברית. האם נגיד בארצות הברית, מי שמקבל יותר מיסים ממה שהוא משלם, ראוי שבעצם ישפיע על גורל קו אדם, דבר כזה. לא, אבל אני אומר, בוא נלך על דברים הכי פשוטים, לא דם, סתם ציבור, שתורם יותר. נגיד יש מחוז בחירות שהמחוז הזה מקבל יותר מיסים ממה שהוא משלם. האם ראוי שהוא יבחר עכשיו נציג לקונגרס שבסופו של דבר יגרום ללקיחת כסף מאלה שמשלמים לאותם חבורה של קבוצת כוח שרוצה לקבל את הכספים? זאת שאלה ענקית בפוליטיקה. שאלה גדולה, גם פוליטית וגם נקרא לזה ערכית. אני לא יודע איך להכריע בה מבחינה פוליטית. אני חושב אבל שבמישור שדיברנו עליו קודם, קרי המישור התורני והערכי, יש פה סוג של עדיפות לאנשים שהם אלה שמשלמים את המחיר, לפחות מבחינת נקרא לזה הסטנד, העמידה שלהם פה באמירה. יש משקל סגולי יותר גדול לאמירה שלהם מאשר לאלה שלא משלמים את המחיר. כן, ונגיד פה עוד איזו אמירה סוציולוגית, שוב שלי, אתה יכול להסכים או לא, שמאוד מוזר לי שגם אחרי שאותו ציבור שמשלם את מחיר הדמים הכי קשה, צודק בכמעט כל התחזיות שלו. הוא צודק באוסלו וצודק בשליט וצודק בהתנתקות וצודק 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 וצודק, והדבר הזה לא מקנה לו ביטחון עצמי. אכן. בעיה קשה של הציבור הדתי-לאומי, החוסר ביטחון עצמי הזה וההקעה האינסופית הזו על החזה. אנוכי הקטן ונראה לי עוד זרם לא קטן של רבנים ואנשי רוח ואנשי, נקרא לזה, השפעה ציבורית, לדעתי עלו על הכשל הזה, והיום, לפחות בדור הצעיר, הדברים הולכים ומשתנים. אז בוא נחזור נגיד 5 דקות אחורה, להבדל שבין הצטלח של החרדים, לבין ההשתתפות בישיבת הממשלה, תוך התנגדות של הציונות הדתית, ורבנים כאלה ורבנים אחרים. אמרת שזה מאוד מושפע מהתייחסות כוללת למה שקורה פה ב-150 שנים האחרונות, נקרא לזה תורת הגאולה, תורת ארץ ישראל, נשמח שתפתח את הרעיון. טוב, פה אנחנו פותחים... נכון, זו השיחה בעצם, עד עכשיו זאת הייתה הקדמה. זה הקדמה פוליטית ככה בשביל המתאבד לעניין. הלאה, אני ממש מצטער להפרעה באמצע הפודקאסט, אבל ממש חשוב לי שתשמעו דקה אחת מה שיש לי לומר. כמו שכולם יודעים, על המשמעות הוא פודקאסט עצמאי שאיננו נתמך על ידי שום גוף אחר מלבדכם, המאזינים. אין מאחורינו איזה ערוץ מסחרי או קרן כזאת או אחרת שמממנים אותנו, ואתם היחידים שיכולים להמשיך להחזיק אותנו באוויר. בלי עזרה שלכם, לא נוכל להמשיך להחזיק את הפודקאסט לאורך זמן. אוקיי, תמיר.
איך אני יכול לעזור? שמח מאוד ששאלתם. העזרה שלכם יכולה לבוא לידי ביטוי במספר אפיקים. ראשית כל, אני מזמין אתכם לעשות לייק, להשאיר תגובה ולשתף את הפרק עם חברים ומשפחה. אלו פעולות אלמנטריות שתוכלו לעשות בקליק אחד והן יכולות לעזור לנו מאוד. אתם גם יכולים לדרג את הפודקאסט ב5 כוכבים באפליקציית הסטרימינג, באפל פודקאסט, ספוטיפיי וכו'. בנוסף אתם יכולים לתמוך בנו כספית, או בתרומה חד פעמית, או באמצעות כפתור הסופר תודה שנמצא בתחתית הנגן. והאופציה הטובה ביותר היא על ידי הצטרפות לתוכנית המנויים שלנו על המשמעות פלוס, שתיתן לכם גישה לתכני פרימיום, כמו גם מעל 200 פרקים בלעדיים ועוד. כמו כן, אם אתם בעלי עסקים או מכירים בעלי עסקים שמחפשים אפשרויות פרסום חדשות על המשמעות, זו הפלטפורמה בשבילכם. השאירו פרטים אצל ג'ו ונחזור לכם עם הצעת מחיר משתלמת ביותר. אפשרות נוספת היא להצטרף לקהילת המתנדבים שלנו. אם מעניין אתכם לערוך סרטונים, לסייע בבקרת איכות או לעזור לנו במציאת רעיונות למרואיינים, אני מזמין אתכם להשאיר פרטים בלינק או במייל ואנחנו כבר ניצור אתכם קשר. כמו כן, אתם יכולים להזמין אותי להרצאות במגוון תחומים של חינוך, כלכלה, פוליטיקה, היסטוריה, תנ"ך ועוד, או לחלופין להזמין אותי ליצור עבורכם סיפור חיים מצולם של יקיריכם. סבא, סבתא, אבא, אמא, אשמח להפוך את הביוגרפיה הפרטית שלהם לסרט בלתי נשכח. אז זהו חברים, כל הפרטים מופיעים בתיאור הוידאו, חפשו אותם שם. בואו נחזור לנקודה שבה עצרנו. אני חושב שהגישה העקרונית עכשיו ביחס לתקופה שאנחנו נמצאים בה, היא בשורשה מגיעה ממשהו עמוק יותר, וזה, הייתי אומר, הגישה האמונית בכלל. מה זה אמונה יהודית? משם אני רוצה ברשותך להתחיל. והגישה שאני מבין, שהרב קוק ודומיו חלחלו בצורה יותר עמוקה ב-150 שנה האחרונות, זה ההכרה שאלוקות, אלוקים, זה לא רק איזשהו ישות שנמצאת אי שם למעלה, הרעיון הכללי שלנו זה לרמוס את החיים על מנת לקבל איזו חוויה רוחנית ושכר בעולם הבא, אלא הרעיון של המילה אלוקים זה איזשהו כיוון שמופיע בתוך המציאות עצמה. המילה אלוהים, כן, מחילה שאני אומר עכשיו אלוהים ולא אלוקים לצורך לימוד, היא בעברית ריבוי של המילה אל. אל ברבים, אלים. אל זה כיוון. אני הולך אל כיוון מסוים. יש בראשית ברא אלוהים, יש בבסיס החיים שלנו איזושהי תחושה קיומית, לא רגשית, משהו בהרבה יותר עמוק מזה, שיש כיוון שהמציאות הזו הולכת אליה. העולם הזה הוא לא הפקר, והכיוון הזה הוא מוביל אל הטוב. וירא אלוהים את האור כי טוב. הטוב, מה שאנחנו מכנים, ההמשכיות, הנצחיות, זה הדבר שהוא הכוח שמניע פה את כל המציאות. ומתוך כך יש השלכות, כאשר אנחנו נמצאים בפרק זמן היסטורי, שאנחנו נתקלים בתופעות אלה ואחרות, שאנחנו מבינים את החסרונות שלהם, אבל יחד עם זה, הניסיון לזהות איך אלוהים מוביל את עולמו, גם בתוך המציאות הזו, לא להתכחש למה שמתרחש מול עינינו, אלא ללכת ולמצוא את הקו, זה גם מהמילה תקווה, את שמוביל, לא ישיבות הקו, אני רואה בעיניים שלך כבר שאתה רוצה שניגש משם. אני כבר מחייב. זה לא. הקו הזה הוא לדעתי הבנייה הנפשי העמוק של הרב קוק ודומיו, לזהות לפני 150 שנה את הנקודת זמן ההיסטורית הזו, שעם ישראל שב לארצו. ומכאן הדברים ממשיכים. אבל לפי ראשית הדברים שלך, כבר לפני 200 או 400 או 500 או 1,000 שנים, גם אז המגמה הייתה לטוב. המגמה הייתה לטוב, רק שזה הולך, המשל אני חושב היפה ביותר, שמעתי אותו לא מזמן, אתה מכיר את הסיפור על לוח השחמט, שממציא השחמט, בא לקיסר סין, קיסר הודו, לא משנה מה, ואמר לו, הקיסר, אני נותן לך, רוצה לתת לך מתנה על זה שהמצאת את השחמט. אז הוא אמר לו, בוא, תן לי אורז, אתה מכיר את זה? אורז... כן. באורז 1 במשבצת הראשונה, 2 במשבצת השנית, 4 בשלישית, 8 וכולי, מה שנקרא גדילה מערכתית. ואז באמצע... אני חושב מעריכית. מעריכית זה המילה... גרף אקספוננציאלי, קורונה, כולם מכירים את זה משם. כולם מכירים את זה משם. עכשיו באמצע, זה נראה בהתחלה התקדמות מאוד מאוד איטית, אמצע הלוח זה מגיע לא יודע, לכמה מיליונים, ובסוף הלוח מגיע למיליארדים. ליותר מכל האורז שיש בעולם. מכל שיש בעולם. אנחנו נכנסנו לאמצע הלוח. בסדר?
התקופה שאנחנו מכנים אותה גאולה, זה אמצע הלוח. והרב קוק ודומיו זיהו את הנקודה הזו. אנחנו מתחילים עכשיו לעבוד בכפולות, במכפלות. והמציאות כולה היא קופצת פה מדרגה, והיכולת לזהות את זה, ושהטוב עכשיו מופיע בצורה בהרבה יותר אינטנסיבית, ובהרבה יותר מואצת, מאשר לפני 2,000 ו-3,000 שנה, מזה מושלך גם ההסתכלות שלנו למה שקורה עכשיו. אז בואו נעשה רגע איזה תרגיל, אם כבר אמרת דברים כאילו שכמו מתמטיים, אז יש לנו איזושהי עלייה מתונה, כי אנחנו עוד לא רואים אותה בגלל העניין הזה של המכפלות, ואז יש את הרב קוק. ויש עלייה מתונה כל הזמן. סביב רגע, הוא כתב נגיד את מהלך הידיעות בישראל בשנת... ערף, זה חלק משנה. תחילת המאה ה-20, אז נגיד 1900, סתם בקירוב, ואז לכאורה יש עוד עלייה, אבל אז אנחנו נתקלים פה באיזה אירוע 1945, פיק למטה. השמדת זה, רגע, זה נגד התוכניות, אז פיק למטה, אולי... ומשם בוא תמשיך את הגרף משם. זהו. ומשם מה קורה? משם אז בום, ברגע אחד זה עולה לעל. בתהליך של 80 שנה, זה עולה חבל על הזמן. נגיד גרף כזה. נרד למצלמה שלך. אם היינו, בהחלט כן. תקשיב, בתהליך של העלייה יש בוודאי נקודות שבר, ונקודות שבר אגב, במקרה הזה של השואה, זה נקודת שבר שהיא בהחלט מובנת פה בתוך כל התהליך הגדול. עם ישראל, מה שנקרא, לא מתחבר לתהליך הגדול של העלייה לארץ, ויש פה איזו טלטלה אדירה שמביאה עם כל הדמים, היא מביאה בסופו של דבר את ההקמה של מדינת ישראל, ותשים לב מה קורה משם. אנחנו נמצאים, שוב, פה עשינו גרף חובבני, אבל אפשר לראות את זה, אתה מכיר את האתר גאפמיינדר? בטח. זה האתר, אני חורש עליו שנים, אני כל פעם אומר לאנשים, מה שקורה במדינת ישראל, אגב, ובעולם כולו. רגע, בואו נגיד לאנשים בדיוק מה לסמן, לרשום גאפמיינדר. גאפמיינדר תוצאה ראשונה בגוגל. רגע, ובתוך שם יש גרף כזה של בועות. כן. אז שימו לב שהגרף ה-Y שלכם, תגדירו אותו ה-Y זה תוחלת חיים? בדיוק, תגדירו אותו לתוחלת חיים, אני לא יודע אם זה... זה מובנה שם לדעתי. אוקיי, שימו לב אם זה באמת תוחלת חיים, והגרף X שלכם זה אמור להיות תל"ג, GDP. אם זה ככה, תריצו את זה, שימו לב לכמה דברים מעניינים, אני כבר אומר 1914, שימו לב מה קורה, יש את השפעת הספרדית, אחר כך ב-1917-18, שימו לב גם למלחמת העולם שנייה, ושימו לב מה קורה לסין גם, בקפיצה הגדולה קדימה, נכון, שזה שם הרבה דברים, סביב 1960, לא, אבל אני ממקד את האנשים, 1960, ואחר כך מהפכת התרבות, יש להם שם עוד קפיצה קטנה או ענקית אחורה, ובאופן כללי, האם מלחמות גורמות שגשוג, יש שם מלא שאלות. זה גרפים נפלאים לדעתי, ממחישים בצורה, אגב, הגרף הזה נקרא, מי שחושב אותו, Wealth and Health of Nation, ככה זה נקרא, אבל מכל מקום אתם יכולים גם בתוך האתר הזה לסמן רק את מדינה ספציפית, סמנו למשל את מדינת ישראל, זה מתחיל מ-1800, כלומר ארץ ישראל. תקופה עות'מאנית עד ימינו, ותראו דברים מדהימים, אני קורא לגרף הזה גאולה ב5 שניות. להבין מה קורה פה. ועכשיו, שמסתכלים על הדברים במבט הרחב, זה נקרא לראות את אלוהים. לראות איך האל, איך הכיוון הולך כלפי מעלה עם הירידות למטה. ואגב, עכשיו הם מעדכנים את הגרף הזה, לא בדיוק, כאילו כל 5 שנים יש לך איזה... לא, הם מעדכנים כל שנה. לא, הם מעדכנים כל שנה, אבל אתה רואה את ההבדלים 5 שנים, זה פחות או יותר מבחינת הוויזואליות. זה מדהים, הגרף הזה עבר את הקורונה. בסדר? ובמדינת ישראל עבר את המאבק ברפורמה המשפטית ואת מלחמת חרבות ברזל. יש להם כבר טיפה, כבר מסקנות גם שם, ואנחנו ממשיכים לעלות. זה דבר מדהים. תסתכל שם, כלכלית ותוחלת חיים. אני יכול לומר על פי, אני חושב שזה אורי כץ, חוקר של היסטוריה כלכלית של ישראל, וגם עוד רבים ואחרים שבעצם אומרים את הדבר הבא. אם אנחנו מסתכלים, לא על נומינלית, כמה עלינו, כמה ירדנו. והיו גם ירידות, היו כל מיני תהליכים מעניינים. אלא מסתכלים על המקום היחסי שלנו, אל מול המדינות שמעלינו בדרך כלל, והמדינות שמתחתנו בדרך כלל, אנחנו רואים שאנחנו מאז ומעולם, ממש, גם ב-48, 49, 50, גם בשנות ה-30, היינו מעל ארצות ערב, לא ארצות ערב אלא עם הנפט, אלא ארצות ערב בלי הנפט, נגיד מצרים, ירדן, סוריה. היום זה גם אלה עם הנפט.
הכלכלה הישראלית זה גם הצליחה להגדיל את הפער הזה, למעט האמירויות. אני אומר הכללה כאן, אז הכללה לעולם תהיה חצי מדויקת. אנחנו תמיד היינו מעל מדינות העולם השלישי, גם בשנות ה-40-50, ותמיד היינו מתחת למדינות מערב אירופה. ונשארנו די באותו מקום. זאת אומרת, אני יודע שמבחינה, נקרא לזה נומינלית של GDP, של דולרים, אם אתה לא מתקן את זה לכוח קנייה, אנחנו עלינו נגיד מעל בריטניה, מעל גרמניה, מעל כל מיני, יש כל מיני עליות מעניינות מעל מדינות שאנחנו מסתכלים עליהן מלמטה. אבל העליות המרשימות האלה הן בדרך כלל בלי תקנון נכון לדבר שנקרא PPP, בכל אופן אנחנו תמיד נשארים מקום באמצע, עוד לא במערב ולא במזרח. אני אתך כנה שלא הבנתי כאילו הרבה מאוד מילים שאמרת, מה זה PPT וכולי, אני לא איש כלכלה ברמות האלה, אני יודע אבל דבר אחד שאני חושב שכל ישראלי שמה שנקרא עם common sense רואה, תוחלת החיים ואיכות ורמת החיים במדינת ישראל עולה כל הזמן, למרות אין סוף תחזיות חורבן ונביאי זעם מפעם אחרי פעם. קשה לפספס את מה שהתרחש פה ב-80 שנה האחרונות, וזה נותן איזושהי קריאת כיוון, לא שאנחנו מחוסנים עכשיו בפני עוד פיקים כלפי מטה, ואנחנו כולנו יודעים מה עומד לפנינו, אבל זה יכול לתת שוב את החוסן הנפשי לאלוהים שמנהל פה את הדברים. אתה רואה שהמציאות מתקדמת, זה לא איזה מיסטיקה של יהיה טוב, למרות שהמציאות תופחת על הפנים. אבל זה שיר יפה מאוד, אני זורם איתו מאוד, ואתה רואה שהשיר הזה אגב הוא לא סתם תפס איפה שהוא תפס, כי הוא נוגע בסנטימנט מאוד עמוק שקיים בנפש, בפסיכולוגיה של העם היהודי, שמנסים לנתת את זה בכל דרך אפשרית פה. והמציאות היא יותר חזקה בתחזיות החורבן. אגב, אני בתחילת הקורונה בתיתי איזה סלוגן, לצערי לא הצלחתי ליצור לו מלחין טוב, אז הוא נשאר לא כמו רק יהיה יותר טוב. הסלוגן היה, הרע יעבור, הטוב יתגבר בעזרת השם. אני ממליץ לקרוא לפודקאסט הזה ככה. תחשוב על זה. נחשוב על זה. תחשוב על זה. אבל אתה כן נוגע בשאלה הבאה שרציתי לשאול ממילא, זאת אומרת, אם אנחנו באים ואומרים, מה שהרב אמר בדקות האחרונות הוא נכון, זאת אומרת, המציאות הולכת. אתה מתכוון אליי. אני חושב שאתה אומר הרב קוק, אז פספסתי. לא, התחלתי לדבר בגוף שלישי אליך, אני מג'נגל. אז אם בעצם האמונה שלנו היא שהכל הולך לכיוון ההשתלמות. הולך ומשתלם עם הנפילות שבדרך. כן, אבל בראייה הכללית. המציאות מתקדמת, כן. זה שם אותנו באיזה מין מקום של אדישות. שנייה. מצד אחד של ביטחון עצמי, מאוד גדול, וזה טוב. זאת אומרת, טוב שיש לנו ביטחון עצמי, טוב שאנחנו קמים בבוקר עם תחושת מטרה, עם זה שאנחנו חלק ממשהו גדול, עם מין מלאות כזאת, עם מין ודאות ביחס להיסטוריה, עם אמונה. זה טוב. אבל יחד עם זה עכשיו, נגיד, יש סתם, אני ממציא מראשי הקודח, עסקה מאוד מסוכנת שמשחררת אלפי רוצחים עם דם על הידיים. זאת אומרת, מה הטמפרטורה הנפשית שצריכה להיות עכשיו? לא, אז אני אומר, אז בסדר, מה שנקרא, כמו שצהל אומר, להבדיל מהאמונה הקדושה שאנחנו מאמינים בה, נעמוד בזה, נדע להתמודד. כן. למה נדע להתמודד? כי יש לנו תעודת ביטוח מאלוהים שהכל בסדר. ויהיה בסדר. לא משנה מה נעשה, יהיה בסדר. טוב, אז שתי הערות פה. ראשית, שאנחנו שיש לנו תעודת ביטוח מאלוהים, המשפט הידוע, כל מה שעושה הקדוש הוא הכל לטובה, צריך לדייק אותו, זה לא שהכל טוב עכשיו, אלא הכל לטובה. בדרך, כמו שאמרנו, יכול להיות גם שואה בדרך. בדרך גם יכול להיות הסכמי אוסלו, ובדרך גם יכול להיות 7 באוקטובר. אבל לגבי מה שאתה שואל, שהיא בעצם שאלה חינוכית. הרי יש לנו שני צדדים. מצד אחד הוודאות, הביטחון, והתחושת ההתקדמות והשייכות למשהו גדול, ומצד שני החשש שזה יגרום לאדישות ולקונספציות וכו'. אני חושב שתפקידם שיהיה רוח, לא דעת קהל וכו', זה לדעת לזהות מה הנקודה שהיום צריך להדגיש. זאת אומרת, הדברים שאנחנו אומרים עכשיו הם נכונים תמיד יש שני הצדדים האלה. אם אנחנו היינו חיים עכשיו בתוך תרבות זכוכה, שמלאה צביעות רצון עצמית, שלא יודע, כוחי ועוצם יודי, סטייל אחרי מלחמת 6 הימים במדינת ישראל, שמעולם מצבנו אולי הטוב יותר, בנימה השחצנית של המשפט הזה. זה משפט טוב, משפט נכון, גם היום אני חושב שמעולם מצבנו אולי הטוב יותר, אבל השאלה איך אומרים אותו. אם זו הייתה הדעה הרווחת, היינו חיים בעולם מודרני,
שהביטחון העצמי הוא גדול, אז באמת הייתי אומר, תפקידם של המטריעים בשער זה עכשיו להיזהר. כולנו יודעים באיזה תרבות אנחנו חיים. אנחנו חיים בתרבות פוסט-מודרנית, מרירה, מיואשת, רואה שחור, שהיא כל כולה נמצאת בדיכאונות, ועכשיו הדגש שצריך לשים, בלי להתעלם מהסכנות, זה קודם כל לתת לאנשים את תחושת הביטחון והחיוב. אני יכול להגיד חשוב בהקשר שלי, אני מחנך, בסדר, זה בסופו של דבר תפקידי. אני מדבר עם בני נוער, לא יודע, גיל 18 וצפונה, זה פשוט מדהים. אתה רואה מולך בחורים ובחורות, שהדבר הכי בסיסי בחיים, צמד המילים יהיה טוב, זה חידוש בשבילם. פשוט מגיעים אנשים, אתה רואה שככה הם שטופים באווירה תרבותית תקשורתית שהכל רע, הכל רע, ובעולם לא היה דבר גרוע יותר בכל תחום, וזה משלוח אגב גם לרמה האישית, הפסיכולוגיה, המשפחה, הזוגיות, הזה. לפעמים מדבר עם אנשים, ואני אומר להם, תגידו, מה יש לכם? אתם, מה, כן, מצלמים אותי בידיים, אני קורא לזה סליים, אתם סליים רוטט, תגידו, מה יש לכם? הבנו, אז קרה לך עכשיו איזה משבר, צעקו עליך, כתוב לך משהו לא יפה בוואטסאפ, היה משהו בריאותי, כלכלי, בוא תסתכל איך ההיסטוריה פעלה, יהיה טוב, יהיה טוב. עד זה הנקודה שהיום צריך אותה כמו אוויר לנשימה. ולכן אני בא ואומר שוב, תמיר, אני מודע באמת למה שאתה ורבים וטובים מטריעים, ואומרים שאל תתבלבלו. אנחנו לא אנשי הקונספציה של הערבים רוצים איתנו שלום, אז וואי, פתאום יש 7 באוקטובר גילינו את זה. לא, אם המציאות מתקיימת כיוון של טוב, טוב זה שלום, נהדר, אז יהיה שלום. אז זהו, שאני אומר, המציאות א' טוב זה לא שלום, טוב זה שעם ישראל ילך וימצא את הייעוד שלו. אבל אני רק אומר שוב, המודעות לכך שיש סכנות, בסדר? אסור שתסתור את הבייסיק הנפשי. אני די ודאי בזה, אני חשוב, זה התחום שלי, אני מיקרו-כלכלה או מקרו-כלכלה, אני לא יודע, אבל אני יכול לזהות הלך רוח ציבורי חינוכי. הצורך באופטימיות, אמיתית, לא מרחפת. העמדה הזו של כאמור, של הקו הארוך של השייכות, זה היום הסטארט-אפ של המאה ה-21. וזה, אני אומר שוב, זה נכון לא רק ברמה לאומית, גם ברמה אישית. שאתה מביא בעל מקצוע, שהשדר שלו הוא שהכל פה הולך להתפרק, ואני עצמי לא מאמין במוצר שלי, ואני עצמי לא מאמין במשפחה של זוגיות שלי, הוא לא יצטרך למכור מוצרים. אנחנו אומרים פה משהו אמיתי. יש כאן אנשים מצטרפים למשהו שמצליח, ואנחנו מצליחים. אפשר לעבור פה כל פרמטר, ביטחוני, כלכלי, חברתי, רוחני. שוב, הגזרה שאני נמצא בה עכשיו, של עולם הישיבות, המכינות, המדרשות, הדתי-לאומי, יש לנו גידול מעריכי. מעריכי. פטריות אחרי הגשם. אתה רואה מולך תודעה לאומית ורוחנית בריאה שהולכת ומתקדמת. בתוך זה, נכון, יש את הנפילות, אבל לא לשכוח, מרוב עצים לא לאבד את היער. היער הוא ברוך השם. רק מה שאני בא ואומר, יש את נקרא לזה הגישה הביטחונית או הכלכלית, נקרא לזה ריאל פוליטיק. זה התפקיד שלהם. בדרך כלל ריאל פוליטיק, לא, אבל אני אומר, גרוסו מודו, המנהיגים שלנו יעשו מה שאנחנו רוצים. במובן הרחב של המילה. אם אנחנו נשדר להם, בסדר, אנחנו מוכנים לקבל נפילות, מוכנים לקבל עסקאות מופקרות, מוכנים לקבל תקציב גירעוני, מוכנים לקבל זה ששנה אחרי שנה לא יהיה רפורמות כלכליות. אתה חושב שזה המצב? שאלה חשוב. במדינת ישראל חסר אנשים שמסבירים מה רע ולמה. הנה, אני רואה, בן גביר, סוג של יצא מהממשלה, שוב, אני מסתכל נגיד על הכיפות הסרוגות, בן גביר סוג של יצא מהממשלה, לא באמת, סמוטריץ' לא יצא מהממשלה. זה שאלה של עיתונים. אני, אנוכי הקטן, די מבין את הכיוון שסמוטריץ' מוביל. אבל אני אומר שוב, אתה באמת חושב, שוב, כי עוד פעם, אנחנו צריכים פה פודקאסט על המשמעות, זה לא פודקאסט עכשיו ביטחוני או פודקאסט עכשיו פוליטי. אתה באמת חושב שזה מה שחסר לנו היום במדינת ישראל, זה אנשים שיסבירו שביקורת, וזה, נראה לי שיש אינפלציה לכיוון הזה. אני צריך למשוך לכיוון ה... אבל תראה מה, אם אני מסתכל על התשובה שלך במבט כולל, אז בעצם יש את האמת, ויש את הדרך החינוכית הנכונה. זה ביחד.
אם הדרך החינוכית היא דרך שמתעלמת באמת, ועכשיו היא לא מזהה נכון שוב את הסכנות וכו', אז אתה צודק, זה כבר שקר וכו'. אני מדבר על משהו שהוא נכון, שהוא מדינת ישראל, יש לה חוסן להתמודד עם הקשיים שאנחנו נמצאים מולה. ועכשיו בוא, בתוך שוב הקוקטייל הנפשי הזה, בוא נשים 70% על החוסן ו30% על הסכנות. לא ייתכן ש95% יהיה על הסכנות. זה גומרים פה, בסוף זה פוגע. תבין, ברוב זה שבן אדם כל היום רק עסוק, הוא רואה צל הערים כערים, זה בכל תחום, בתחום הביטחוני, הכלכלי, הכל פה מתרסק, הכל פה נופל. אז אין ברירה, חייבים לעשות שלום, תבין, כי אחרת כולנו נושבד. זה ביצה ותרנגולת, צריך להבין, הפסימיזם והאנרכיזם, הוא מגיע לפעמים, מה זה? הוא תמיד מגיע מהשמאל, והוא מגיע מהימין שיותר מהימין. זאת אומרת, הכל מיואש, אז הם חושבים ששוב, הכל מיואש, אז בואו נלך איתכם. לא, הכל מיואש, בואו נלך לשמאל, אתם צודקים, יאללה, אין ברירה, ערבים יהרגו אותם. זה מה שרבין אמר. רבין זיהה במלחמת המפרץ, ככה, מישהו שהיה מחוץ למערכת הפוליטית קצת, אני חושב שהוא היה חבר כנסת, או אולי אפילו היה מחוץ לכנסת במהלך מלחמת המפרץ, הוא הסתכל על החברה הישראלית מלמעלה ואמר, עם ישראל לא יעמוד במלחמה נוספת. אני לא רואה פה את רוח הלחימה, אני רואה פה ייאוש. האמת כנראה הוא הסתכל על עצמו פנימה, אבל אולי גם באמת, האנשים שסובבו אותו, לא היו סוסים אלי קרב, לא רצו להילחם, לא היו מוכנים להילחם. זה האווירה של... ואז אמר, אז לפחות בוא נדחה את הקץ. אם ממילא אנחנו עומדים במלחמה להפסיד, כי אין לנו רוח לחימה, בוא נדחה את המלחמה. ברור. השמאל במהותו זה ייאוש, צריך להבין את זה. זה אין אלוהים, כיוון. המציאות הולכת להתפרק. אז עכשיו שהיא הולכת להתפרק, בוא נמתן פה את איך אומרים, נצמצם את הנזקים. כן. והרבה פעמים אנשים שבאים בצדק, מהכיוון הימני, הכיוון הדתי, והם רוצים להגיד יש דברים צריך לשפר, אבל הם בלא נסים, הם מה שנקרא, מצטרפים אל אווירת הנכאים הזו. מה נסגר? אני, בתחילת הקורונה, היה לי ממש בשבועות הראשונים, שהכל היה פה בוקה ומבולקה וכולי, הוזמנתי לראיון, אז היה ערוץ 20, היום ערוץ 14, זה היה סגר, כי היה כבר סגר, יותר קיבלתי אישור במשטרה, שאני צריך לנסוע, בדרך עצרו אותי מחסומים, עם האקדח חום, לראות שאני בסדר, הגעתי שם לאולפן, ישב באולפן, אני לא זוכר, אין לי את ההקלטה של זה, שרה בק הייתה ראיינת, וישב שם איתי מומחה אפידמולוג, מה שנקרא, מומחה למגפות. אני זוכר את הבן אדם אומר, ממש בשבועות הראשונים של המגפה, הוא אומר את המשפט הבא, מבחיני זה חבר מכוננת, הוא אומר, תקשיבו, הוא אומר, כל 100 שנים, יש וירוס שיוצא מכלל שליטה. הוא אומר, כל 100 שנים, לוקח בין 2 ל4 שנים, עד שהאנושות לא עומדת לחיות עם הדבר הזה. עכשיו הוא אומר, מכיוון שיש לנו היום יכולות, טכנולוגיות ורפואיות, בהרבה יותר מקודם, זה יעבור בצורה עם נזקים, אבל נתגבר על זה, עם נזקים מינימליים. וזה בדיוק מה שהיה. סיפור נוסף, ושעוד תמשיך מן הסתם הלאה, בתחילת מלחמת חרבות ברזל, אני גר בשדרות, אז פונינו, מה שנקרא, מהעיר, ואני כבר אחרי גיל מילואים, החטיבה שלי התפרקה, אז שריון, אז קיצור, מה שעשיתי זה התחלתי להסתובב בין התלמידים ובצבא וכו' וזה. באחד מהמקומות הגעתי לבסיס, ושם פגשתי קצין בכיר, אני לא אגיד את שמו, שם מאוד מוכר, במילואים, שהכרתי אותו, וזה, באתי לו, שוב, דבר על עוד ברמת אוקטובר, חודש אוקטובר, סוף אוקטובר 2023, אני אומר לו, תגיד לי, מה לדעתך הולך להיות? ישב לי אדם, שוב, שאמור להבין בביטחון, לא מזמן סיים תפקיד בכיר בצבא, אומר לי, זה הסוף של מדינת ישראל. מילים האלה. אמרתי לו, מה? הוא אומר לי, אין לנו אפשרות לנצח את החמאס, הוא אומר, אין לנו פצצות שיכולות לחסל את הבונקרים, החיזבאללה הולכים לתקוף, אין לנו זה, ערביי ישראל, ערביי איו"ש, אמרתי לו, מה הולך להיות? שוב, עומד מולי בן אדם, אומר לי, מסתכל לי בעיניו, אומר לי, פצצת אטום. אמרתי לו, אתה בטוח? הוא אומר לי, כן, הוא אומר לי, ידע לך שביידן הגיע, אני יודע ממקורות פנימיים, שהוא נתן אישור להפעיל פצצת אטום טקטית. אמרתי לו, תשמע, אני רק רב סמל במילואים, אבל בכל זאת נראה לי שאתה ככה קצת זה. הבן אדם מלחיץ אותי. מה, אני עורך הבן אדם, הלכה מדינת ישראל, הוא אומר, החמאס כבש את הדרום, זה היה הביטוי שלו. הייתה לבחור הזה רתיעה, ככה זה מאוד מזכיר את דיין במלחמת ערב יום כיפור, בדיוק הזכיר לי ככה. טוב, הבן אדם השאיר אותי, אתה יודע, עומד מולך קצין בכיר, אומר לך שזהו, זה הסוף. שקלתי מה לעשות, אפשרות אחת להתאבד, אבל לא היה לי כוח להביא את האקדח, אתה יודע, מהבית בלגן. אמרתי, יש לי אפשרות אלטרנטיבה,
אני כל פעם שאני בדיכאון, אני מתקשר לרב שלי. זה מוציא אותי מדיכאון. הרב שלי זה הרב שלמה אבינר. בסדר? עכשיו, לא יודע אם יצא לך פעם לשמוע את הרב שלמה אבינר, יש לו קול דק, כן? הוא מרשה לי לחכות אותו בשידור, אז אני ברשותו מצטט לכם מה היה השיחה. שהוא מתקשר אליו, יש שם סיטואציה 3-4 ימים אחרי 7 באוקטובר, כל זה. הרב שלו מדבר חגי לונדין, עושה לי, כן, מה אתה רוצה? אמרתי לו, שמע, דיברתי עכשיו עם קצין בכיר, אמר לי, זהו, זה הסוף של מדינת ישראל. אומר לי, מי אמר לך דבר כזה? אמרתי לו את השם. פלוני אלמון. אומר לי, תגיד לו שהוא רואה יותר מדי חדשות. אומר, תקשיב טוב, אני הייתי תינוק בזמן השואה, הסתירו אותי בסל כביסה. אז היה קשה, הוא אומר, והצלחנו להתגבר על זה. אני הייתי קצין במלחמת יום כיפור, שהסורים כמעט כבשו את רמת הגולן. והתגברנו על זה. הוא אומר, החמאס, ראינו אותם, נתגבר גם עליהם. זה מבט, שוב, שזה לא רק איזה קוריוס חביב, זה מבט אמוני של חוסן, שאותו אנחנו צריכים לגבש היום בכל דבר. אם אתה רוצה, אפשר להשליך את זה גם למצב החברתי, התרבותי במדינת ישראל. אתה רוצה שנגיע גם לזה? כן. נגיד, כן. שוב, אני מודע שוב לחברינו שמורטים את שערות ראשם, או במקרה הזה פחות שערות ראשם. כן, כן. בדרך כלל אני צוחק על עצמי, לא אורחים. זה חלק מהעניין, גם אני, אל תדאג, זה בסדר, אנחנו הגענו לגיל. מורטים את שערות ראשם, שהם רואים את התקשורת ואת כל הקיצור. צריך שוב לזכור את המבט הרחב. אנחנו כיום, הציבור היהודי במדינת ישראל, 80%, 85% ממנו הוא ציבור שמגדיר את עצמו כמסורתי ולאומי. זה משהו שצריך להכניס את זה. סתם רק כי מי שרוצה את המדד הכי פשוט. הבחירות האחרונות, אנחנו אומרים, הימין קיבל 64 מנדטים. אם מורידים את הערבים, מסתכלים על הציבור היהודי, אתה חושב, זה יוצא 75 מנדטים. 75 מנדטים מהציבור היהודי במדינת ישראל מגדיר את עצמו כימין קשה, כן? ליכוד וחרדים, אני יודע, עם כל ההסתייגויות, והציבור הדתי-לאומי. על זה יש לך גם את ליברמן וגנץ וחלקים משם, שגם הרוב המוחלט הוא מסורתי ולאומי. שוב, הפחד הזה, שהחבורת קפלניסטים הזו, היא כביכול תשתלט פה על המדינה, זה דבר שהוא מופרך. בליל גלנט הראשון, אני פשוט, זה הכריח אותי הסיפור הזה, שאנשים פחדו שהם יעשו פה מהפכה. והנה זה הוכח בליל גלנט השני. מה, שהם לא עושים פה מהפכה? אין להם כוח, צריך להבין את זה. עכשיו, זה אומר שלא צריך להילחם בהם, ודאי צריך להילחם בהם. כמו שאמר, אנחנו לא פה בקטע של, אנחנו לא צודקים, בבקשה תאהבו אותנו. נלחמים בהם, ונלחמים בעמדה של חוסן ושל אופטימיות, ולא עכשיו איזה פחד מכל עלי נידף. זה הכיוון שצריך לדעתי להוביל, וברוך השם, אני חושב שזה גם מה שקורה. טוב, כחלק מהאופטימיות, אני גם טוען שזה גם מה שקורה. כן, אבל אולי בוא נחזור באמת לשאלה הראשונה. מה ההבדל בין הצטלח של חברי כנסת החרדים לבין ראייה צדדתית? מבט פרט מול כלל. המקרה, אגב, זה אגב המקרה הפחות אולי... שנייה, הרב קוק חידש את זה שהתורה יש לה הסתכלות גם על הכלל ולא רק על הפרט. הרב קוק לא חידש, זה התורה תמיד. רק שבזמן הגלות היה פה איזה קצת התערפלות של הנקודה הזו, עקב תנאי החיים, ש2000 שנה עם שחי כפרט, אז קשה לו להסתגל לרעיון הזה של תורת כלל. אבל כמו שאמרתי, אנחנו נמצאים בחצי השני של לוח השחמט, אנחנו פה נמצאים בתקופת גאולה, עם ישראל חוזר לארצו, ולוקח זמן לשחרר את התהליכים. אז אני עוד יותר קשה, כי יש טיעון חרדי קלאסי שאומר את הדבר הבא, וטיעון באמת די יפה, הוא גם די מעגלי, אז הוא הרמטי. הם באים ואומרים שנייה, אחרי שנגיד שכנעת אותם במשהו, נגיד אתה עומד מול מישהו חרדי, שכנעת אותו, אין לו מה להשיב, אז הוא אומר שנייה. לא תשכנע. שנייה רגע, את כל הדברים האלה שאתה אומר לי, מה, הרבנים שלי לא יודעים, גדולי התורה לא יודעים, הם יודעים, ואף על פי כן הם הכריעו נגדך, על כן, הלכה היא כמותם, כי הם גדולי הדור. טוב, אז זה ההחלטה שהם גדולי הדור, ואין גדולי הדור בצד השני, אבל תקשיב, תמיר, אתה בתור אחד שבנהל פודקאסט וכולי, אתה כבר אמור לדעת, היום, במאה ה-21, אנשים לא משתכנעים בוויכוחים. זה פשוט כלי ש... למה אנחנו חושבים פה? אנחנו לא חושבים, אנחנו באים להביע דעה, שהיא חלק בציבור שחי, כתנועה שהולכת וגדלה. וזה מה שיקרה. טוב, אני כבר מזמן הפסקתי להתווכח עם חרדים, ובכלל הפסקתי להתווכח בחיים. מה שהולך להיות זה הדבר הבא.
הציבור הישראלי ילך ויותר ויותר יתחבר לרעיון הזה שאנחנו קוראים לו היום הרעיון הדתי-לאומי, שוב על גווניו השונים. מצד אחד הציבור החילוני הוא מתקרב היום למסורתיזציה בצורה שהיא, כמו שאמרתי, צריך להיות עיוור בשביל לא לראות את זה, ואגב, מי שמזהה את זה זה בית הקפלניסטים, ולכן הם מנסים לעמוד על רגליים מאחוריות, זה לא יעזור להם, אבל עדיין. מצד שני הציבור החרדי על כורחו, הוא הולך ונכנס לתוך מערכות החיים של מדינת ישראל, הקצב איטי, היינו מצפים יותר, המלחמה הזו באמת חשבנו שאיך אומרים, יותר תפיל הסימונים, מסתבר שתהליכים תרבותיים הם יותר ארוכים, אבל בסופו של דבר זה מה שיקרה. לא על ידי ויכוחים ולא על ידי כיפופי ידיים, אלא פשוט להגדיל את המיינסטרים, להגדיל את הזרם, שהמציאות, עוד פעם, כמו הציונות, תמיד לפני היינו נפגשים עם מישהו, מה שנקרא חרדי, קראו לזה אז ככה, לפני 100 שנים, מדינת ישראל, אומר לך, מה גדולי הדור אומרים, והמציאות מראה שהנה זה לא, זה כמה הוזי פלסטינה, וכל עולם התורה נמצא ושם קדחת. ושם קדחת, וכל זה וזה וזה. טוב, אז מה? הרב קוק ודומיו, הוא לא היה לבד, אבל דומיו, אמרו את שלהם, בנו ציבור שקטן, שבאופן טבעי זה. המציאות בכאב גדול הוכיחה איפה האמת נמצאת, ועם ישראל המשיך קדימה. זה בדיוק מה שיקרה פה. אבל בואו ננסה רגע להבין את הצד השני, את הצד החרדי. אני מאוד מבין אותם. אנשים שגדלים בתוך... לא, אז דבר רגע, את האנשים, אני אקרא לזה הקטנים. אני מדבר על אברכים, רמים, רבנים. תורה זה משהו שיש לו כוח. זה לא, אנשים נמצאים באמת, סך הכל באמת גדולה, מסורת ישראל בדורי דורות. ועכשיו מה שנקרא, בצומת ההיסטורית הזו, עוד לא, יש נקודה שעוד לא ברירה. היו דברים כאלה בתולדות עם ישראל. היו כל מיני צמתים, שגם העולם התורני עבר את השדרוג. אני אישית לא נמצא בעמדה, תבין, של... אני לא מסכים איתם, אני לא בקטע של החלה וזה, לא, זה לא בסדר, שאיך אומרים, עוד לא נפל שם הסימון. אבל יש לי סבלנות לסיפור הזה, ברור לי שזה יקרה, ברור לי מאיפה זה נובע, גם אני מניח שאם אני הייתי גדל בתוך עולם חרדי, שאתה נמצא פה במשהו אמיתי, אתה לא נמצא באיזה משהו שהוא שקר, אתה נמצא במשהו שבאמת מחזיק את עם ישראל דורי דורות וכו'. ועכשיו לזהות שהמציאות פה לקחה איזה כיוון, ועברנו ללוח השני, החצי השני של השחמרת, ועכשיו כבר התורה, בתוך התורה עצמה צריכה להתחדש, זה דבר שבהתחלה מפחיד, לך תדע מה זה פה רפורמים, זה תורה חדשה, עניינים וכו'. טוב, מה עושים במצב הזה? מחכים, והמציאות עושה את שלה. אז לא נדבר על החרדים. בואו נשאל שאלה אולי עוד יותר קונקרטית. בעצם על הרב קוק. האם אפשר להיות עם איזושהי תורה של כלל, תורה גאולית, ללא הרב קוק? נגיד שהשם לא היה מוריד את הנשמה הזאת, את תורתה ואת תורת בנה. היינו מסתדרים, מבטיח לך. אלוהים, אני לא משחק בקוביה, לא יודע, אפשר להכניס פה עכשיו את כל הרשמתי. אלוהים, הדגש זה על אלוהים פה, לא על הרב קוק. בסדר? הדגש זה על זה שיש כיוון שהמציאות הולכת אליה. אני רואה בתוך הפרספקטיבה שלנו, הרב קוק זה דמות שהצליחה לסגנן ולגבש איזשהו רעיון, כמו שלהבדיל או לא להבדיל, הרצל הצליח בזמנו, עם ישראל היה חוזר לארץ ישראל גם בלי ארץ. אבל זה שאלות, חומרים שלי בא לנו... רגע, זה פה פצצה, אתה אומר פה, לא, אני לא צוחק, אתה אומר פה פצצה, אתה אומר, יש תוכנית להיסטוריה, היא ממילא תקרה, אולי אפילו במועדים יותר מדויק. לא, זה לא באתי מועדים, היא תקרה. האם היא תקרה, יש כזה ביטוי של חז"ל, למה נקרא שמם אלוהים אחרים, שהם מאחרים את הטובה לבוא לעולם. הטובה תגיע בסוף לעולם. הקדוש ברוך הוא יקשיב את מטרתו. האם זה יהיה באיחור או לא באיחור, זה תלוי בנו. עכשיו, אנחנו לא יכולים לדעת מה היה קורה אם לא היה הרצל, מה קורה אם לא היה הרב קוק. כמו למה נולדתי עם 2 ידיים ולא 3. לא יודע, זה לא מעניין אותי. לא, זאת לא באמת השאלה. השאלה היא, האם אנחנו יכולים להיות עם תורה גאולית, בלי ללכת אחרי הרב קוק? זאת אומרת, נגיד הנה יש ישיבות במגזר, שהם לא כל כך נסחפות אחרי הרב קוק. או יש חרדים היום, חלק, שהם מתגייסים לצה"ל, או שהרבה יותר החיבור שלהם למדינת ישראל הוא הרבה יותר אינטואיטיבי, והם לא קראו מיומם... זה בסדר. לדעתי, תראה, א' יש לי אינטרס אישי, אתה יודע, אני מבאר את כתבי הרב קוק, אז יש לי עניין שזה יהיה בסלר, אתה מבין, אני מתפרנס מזה, אז אני בעד שילמדו הרב קוק.
אבל, כמו שאני אומר, אני לא לחוץ על העניין. יש הרבה דרכים למקום. הרב קוק לדעתי, שוב, מבין מה שאני מכיר, מבין המשנות שנכתבו בתקופה שלנו, זו המשנה הכי רחבה, הכי מסודרת, ולדעתי היום קשה מאוד להיות חדים ומדויקים במהלך שאנחנו עוברים, בלי להכיר את הכתבים של הרב קוק. אבל, כמו שאתה אומר, יש הרבה זרמים שמגיעים עכשיו מכיוונים אחרים, שהם מצאו את הדרך שלהם. האם בעתיד הם יתחברו דווקא ישירות לרב קוק או לא? לא קריטי לי. שוב, קריטי לי מבחינה כלכלית, אני אשמח מאוד, אבל לא, יהיה בסדר. המשפט הידוע של הרב קוק, שכל כך אוהבים לחגוג עליו, אל תהיו לי קוקיסטים, כן? אל תהיו לי קוקניקים. נראה לי שזה כוונתו. זה לא הפרסונליזציה של הרב קוק, ואפילו לא הפרסונליזציה הלימודית של הרב קוק. זאת אומרת, התוכן הספציפי בסגנון שלו וכו'. מה שחשוב זה העיקרון. אלוהים מחזיר את עם ישראל לארצו, מגיעה הגאולה. אני חושב שהרב קוק יקבל שם מקום של כבוד בפנתאון של האנשים שעזרו לקדם את הגאולה. אז אני אספר סיפור ששמעתי בשם הרב אליהו זיני, שהרב זיני כמובן התחנך לתורת צפון אפריקה, אלג'יריה, בבא סאלי, המשפחה שלו, משפחת ז'יאני, שגם נקרא לזה אבות אבות אבותיו, מוזכרים גם לא בגמרא, חלק מהגאונים, זאת אומרת, הוא יודע שהוא נצר ישיר שלהם, בכל אופן הוא בא ומתאר את זה שהוא קיבל איזושהי תורה בצפון אפריקה. אחר כך הם עזבו את אלג'יר לפריז, ובגיל צעיר יחסית אחרי שהוא התחתן, הוא החליט שהוא עולה ארצה ואימה, עלה ארצה, התחיל ללמד כפרופסור למתמטיקה בטכניון, וכחלק מהמסעות שלו פה בארץ, הוא גם נפגש עם הרצייה, והוא אומר שזאת פעם ראשונה שהוא פגש את תורת צפון אפריקה אצל איזשהו רב פה בארץ, וזה היה אמנם בסגנון אחר, במבטא אחר, בזה, אבל זה מה שנקרא תורת צפון אפריקה, הוא אומר זה... אין לי בעיה, אנחנו זורמים, אין לנו בעלות על הרעיון, אני שומע את זה גם מהרבה אנשים, לפעמים גם שאני מדבר עם חבר'ה, מה שנקרא חילונים, שהם מתנסחים, זה מה שחשבנו כל החיים, רק עכשיו זה מנוסח במילים אלה ואחרות, הכל מתחבר יחד, זה גם חלק לדעתי מהסיפור. אז בוא נעבור לעוד איזה אלמנט בתוך תורת הרב קוק, שגם היא קשורה באמת למגמה החיובית וזה בעצם משהו שגם הרב זיני, דיברתי איתו על זה הרבה, מפרש כאיזשהו מין אלמנט חסידי בתוך תורת הרב קוק, שבעצם אנחנו רואים, נגיד מישהו באיזה מושבה או קיבוץ, מחלל שבת ואוכל נבלות וטרפות, ועושה כל מיני דברים, וחוגג את הסדר לא כהלכתו עם איזה אגדה, ואומר, נו, מתנבאים ואינם יודעים זאת, או בסופו של דבר יש איזשהו אלמנט חיובי בתוך כל המעשים האלה, לא בלעדור בשבת, אבל אני יכול למצוא... על כל פשעים תכסה אב. לא, אפשר ממש לראות בתוך הרב קוק איזה מין הסתכלות חיובית, לא רק על המגמה של המציאות, אלא גם על מעשים או אנשים, ממש הוא מסוגל לראות את הטוב בכל דבר. ואז אני אגיד רגע את הפואנטה היא שבאים תלמידיו, שלא שימשו כל צורכם, ואומרים, אוי, אחים לנשק, זה נד, זה ברור, יש שם בסוף כוונת תאורה וטובה, ומתי משפחות החטופים עם זה חלק מההשתלמות. טוב, צודק, זה בהחלט טעות שאגב קוראת לדעתי לכל תנועה ולכל זרם שנכנס בה אלמנט חסידי במשמעות הלא טובה של הביטוי, כלומר ההרצה עכשיו של נקרא לזה הסיסמה החיצונית ולא של הבנת העיקרון הפנימי שהוא עצמו משתנה בכל דור ודור. אז תראה, במקרה שלי אני צאצא של הגר"א, של הגאון מווילנה, משפחות משם. של מתנגדים לחסידות. בדיוק, מתנגדים, אז תבין, אז... יש לי כנראה חיסון נגד הדברים הללו, וצריך להבין. הרב קוק, זו נקודה מאוד חשובה, שהיום בתוך הציבור שרואה את עצמו כיונק מתורתו של הרב קוק, חשוב לחדד אותה. הרב קוק זיהה, כאמור, שאנחנו נמצאים פה בשלבים מואצים של הגאולה, ומכיוון שכך,
המיינסטרים, הקו המרכזי בעם ישראל, שבעוד תקופתו, למרות שבחללי שבת ואנשי עלייה שנייה וכולי, הם נמצאים בכיוון החיובי של להגשים את חזון הנביאים, ומתוך כך עכשיו גם הוא נתן, נקרא לזה, לפעולות הפרטיות שלהם, עכשיו לכל התופעות שם, סוג של, לא הכשרה, אבל סוג של, תשמע, זה גם טוב, יש בזה נקודה חיובית וכולי. הדברים השתנו מאז, לא מבחינת שהעיקרון של הרב קוק השתנה, אלא הכלי שעליו, החומר שעליו הרב קוק מדבר עליו, קרי החברה הישראלית, החברה היהודית, היא עברה שינוי. מה השינוי הוא? המיינסטרים נותר עדיין חובב עמו וארצו, רק שזה המיינסטרים, מה שאנחנו קוראים היום המסורתי העממי, שזה רוב המוחלט, אמרתי 80%, 85% של עם ישראל. ישנם הצאצאים הביולוגיים או התרבותיים של אותה אנשי עלייה שנייה, שהם מה שנקרא, קוראים לזה בשפה קבלית קליפה, זאת אומרת, הם ככה, הפרי הלך וגדל, והם נדחקו לקליפה, ועכשיו הם לא נמצאים שם. הם כבר נמצאים במקום, הרב קוק לא דיבר עליהם, לא דיבר על אנשים שאומרים לסרב פקודה ולקרוא לברי אזרחי וכו'. וכמו שאתה אומר, יש כזה לפעמים מעתק הדבק. אתה אומר, הרב קוק ראה את אנשי העלייה השנייה וחיבק אותם, אז הוא גם עכשיו צריך לחבק את אחים לנשק. ממש לא. ממש לא. מה בדיוק הרב קוק היה אומר עכשיו על אחים לנשק או קפלן, אני לא סגור. יש כמה מקורות שאגב, הרב קוק היו לו גם בזמנו אנשים מסוימים שהוא מיקד אותם ודיבר עליהם בשפה שונה ממה שהוא דיבר על המיינסטרים, אבל ברור לי שהרב קוק לא היה לוקח את מה שנקרא את האוריינטציה הזו של החיוב ולמצוא דבר בכל דבר על תופעות שוליים בחברה הישראלית, וזה קשור למה החלק הראשון שדיברנו, זה עניין של הערכה. אנשים אומרים, מה זאת אומרת? זה לא שוליים, זה המיינסטרים, הקפלן, הם שולטים במדינה עם זה. הם לא. הם לא, הם קבוצה קטנה שכוחם נובע רק מהדמיון שלנו ומהניפוח התקשורתי, וברגע שעכשיו פשוט מתעלמים מהם. חושב שזה צריך להיות הגישה, מתעלמים מהם. אנחנו הולכים ופועלים עם הכוחות הבריאים, שהם שוב הכמות והאיכות של העם היהודי כיום. הדברים הם בהחלט מוצאים את הטוב ואת כל הדברים שרב קוק ודומיו דיברו, רואים את זה בכל מקום בחברה הישראלית הרחבה. זה החיילים, אתם אומרים לי, מה החיילים, נכון, החיילים משרתים, לא עליהם אנחנו מדברים. התופעות השליליות, אנחנו מדברים על אלה שהם כבר הכריזו, שהם לא חלק מהסיפור הישראלי פה. דרך אגב, אם אני הייתי עונה במקומך על השאלה, אז הייתי עונה כמו שענית לפני, ממש בשאלה הראשונה, יש פה איזה עניין של יש אמת ויש חינוכי. לא, אני לא חושב שבמקרה הזה זה אמת וחינוכי. אני באמת חושב שיש קבוצה קטנה, שאגב, לאורך כל ההיסטוריה של עם ישראל, היו קבוצות כאלה. אנשים נורא מתרגשים מזה, שיש פה כמה אלפי יהודים שאומרים שהם ירדו מהארץ. לאורך ההיסטוריה היו דברים כאלה. נגיד, מה הרב קוק, אני לא בטוח שזה באותה תקופה, אבל מה הרב קוק אמר על ברית שלום, על מגנס? אני לא צריך להתייחס אליהם, אבל היה למשל איזה קבוצה מסוימת, שלא ברור למי הוא התכוון, באגרות הרב קוק, יש איזה קבוצת אנרכיסטים שעלו מרוסיה. לא ברור בדיוק, צריך לשאול אנשי היסטוריה למי הוא מתכוון בדיוק, והרב קוק מתבטא שהארץ תקיא אותם. מה, יהודים, כל אחד וזה וזה. יש, בסדר. הם לא מייצגים שוב את המיינסטרים היהודי. יש משוגעים בכל מקום. זה קרה, אתה לא מבין, גם יוצא לי עכשיו לפגש, אנחנו נרד מהארץ. תרדו, אתם מאיימים עלינו. זה כאילו, אנחנו נרד מהארץ וניקח את המוח המבריק שלנו יחד איתנו. זה תמיד ביחד. יש לי צילומי מסך של הקבוצות וואטסאפ של החבר'ה. לא, אבל לגבי הדברים האלה באמת. הם קוראים לעצמם טובי המוחות. אנחנו נראה טובי המוחות, ואתם תישארו פה לאכול בוטנים ובננות. טוב. אני אומר, השאלה הטובה לגביהם זה, ביחס למה הם אומרים את זה. האם ביחס לכן עילת סבירות, לא עילת סבירות, או האם הם אומרים את זה, נגיד ביחס למיסים, כי באמת, אני אתן לך רגע דוגמה אישית ממשפחתי שלי. אני יודע שבגלל שמוסדות המדינה נותנים שירות כל כך גרוע, ותהליכי התכנון והבנייה בארץ הם מזעזעים, לא רק ביהודה ושומרון, גם במקומות שרוצים לבנות בהם. ישראל הקטנה, תל אביב, לוד, חיים קשה. חיפה וזה. מיסים גבוהים, שהולכים וגדלים בעקבות התקציב הנוכחי, שהוא תקציב מאוד בעייתי. אז אני מבין למה יש אנשים
שאומרים אני לא... לא עליהם אנחנו מדברים. לא, אני את החברה שלי אפתח בחול. בסדר, אני לא נכנס עכשיו לאנשים, כל חברה אזרחית יש את האנשים שלא מרוצים לזה. אני מדבר איתך עכשיו על איזשהו זרם אידיאולוגי כביכול, שבא ואומר, תקשיב, אנחנו לא נאמנים לעם היהודי, אלא נאמנים למדינת כל אזרחיה המדומיינת שבנינו בראש שלנו, ובמידה והמדינה הזו, הרי כולנו יודעים, הקבוצה הזו שמדבר עליה, לא הקבוצה שאתה מדבר עליה, אתה מדבר עכשיו סתם על אדם שעוד פעם כלכלית לא מספיק מושרש באהבת ארץ ישראל, ולכן אני מדבר לך על אלה של אנשים שזה לא קשור למצב הכלכלי, וזה לא קשור לרפורמה, וזה לא קשור למלחמה, זה אנשים שאיבדו את החיבור, את הרצון שלהם להתחבר לעם היהודי, לזהות היהודית, ועכשיו הם מנסים לאיים שהם יעזבו בארץ כדי שכולנו נגיד להם, לא, בבקשה תישארו, אנחנו כולנו נהיה כמוכם רק כדי שתישארו איתנו. כאן הרב קוק לדעתי, לא יודע מה הוא היה אומר, אני יודע מה הוא לא היה אומר. הוא לא היה רץ ואומר להם, וואי, אתם, יש לכם נשמה פנימית שמחפשת פשוט את העומק וזה. לדעתי הוא היה מסתכל עליהם ועושה להם בהצלחה. אז אולי זה קצת קשור, אבל לציונות הדתית נקרא לזה, לתלמידי הרב קוק יש עוד אלמנט שחשוב שנדבר עליו, וזה הסיפור הזה של מדינת ישראל היא יסוד כיסא השם בעולם. ישבתי עם הרבה מאוד, גם מתלמידה וגם מייצגיו הפוליטיים. נגיד, סתם, השתרשרתי עם שיחה עם נגיד אבי מעוז, שהוא נציג פוליטי של מחנה כלשהו בציונות הדתית, והגענו לאיזה מין אבסורד שאני שואל אותו, אומר לו, רגע, ככל שיש יותר בעצם מדינה, שהמדינה אחראית על יותר תחומים, זה בעצם יותר טוב, אז הוא ענה לי כזה כן ולא, ואז אמרתי לו, רגע, אז אם נגיד כן, אז גם דוכן פלאפל, שהוא דוכן פלאפל רשמי של המדינה, עם סמל המדינה, לכאורה זה פלאפל קדוש. כמו שמדי צה"ל זה מדי כהן גדול, ובגדים סתם אזרחים שאני קונה בשוק הפרטי זה... הכל קדוש. השאלה היא מה המדרגות של הקודש, נכון? כמו שתגיד, שאלה מעניינת, שצריך אותו בחור בשיעור א', שאלתי את רבותיי. הלווה נמצא 2 בלילה במעבר חצייה מידח. אני עובר. רמזור אדום, אתה עובר או לא עובר? שאלה לא אם אתה עובר או לא עובר, השאלה אם אתה עובר עם רגשות השם או בלי רגשות השם. אז אני בתור בחור בשיעור א', שלמדתי, הרב קוק, שאלתי את ראש הישיבה, אמר לי, תעבור. שאלתי אותו, אבל מה, חוקי מדינת ישראל? בוא, תקשיב, אנחנו מדברים פה עכשיו על יחס כללי, להבין שמדינת ישראל היא יסוד כיסא השם בעולם. באופן שאנחנו יורדים עכשיו לפרטים, בוודאי שזה מתערבב עכשיו בתוך המציאות האזרחית והשיקול דעת וסדרי עדיפויות. אגב, גם בעולם הדתי זה ככה. זה שבאופן כללי בכנסת זה מקום קדוש וכו' וכו', זה נכון. בסדר, אבל אם עכשיו שאתה יושב בקידוש ובכנסת, בסדר, אתה מתנהל אחרת מה שנתנהלת בזמן התפילה. אז מה זה אומר שהקידוש זה טומאה וזה מופרד מהכנסת? לא, זה מה שנקרא... מדרג אחר של קדושה. אבל אני שואל בעצם, אני אגיד פה מילים קשות ואולי גם קצת הטרלה, מאיפה מגיע הפשיזם האמוני הזה, שבעצם הופך את המדינה לדבר האל בעצמו, ולא, אני קורא את מדינת ישראל היא יסוד כיסא השם בעולם, בתור עם ישראל, או מדינת ישראל בשירותה את עם ישראל, במעשים ספציפיים יסוד כיסא השם בעולם. אני לא הייתי מנסה את זה ככה, אני חושב שיש קדושה, מה שבלשונו של אפילו קדושה עצמית בעצם המדינה, גם בלי עכשיו על ההתנהלות שלה, אבל אתה שואל לאיפה זה מגיע. זה באופן טבעי מגיע, כאשר לומדים איזשהו רעיון מאוד עמוק, ומורידים אותו למציאות, אז יש לו את מה שנקרא, את הסיבוכים שלו, ואז אנשים לוקחים השלכה ישירה, הכל קדוש, אז עכשיו גם פלאפל רשמי. אבל אני אגיד לך שוב, לדעתי, אתה תוקף פה דחליל. זאת אומרת, הקבוצה הזו שמייחסת חשיבות לדוכן פלאפל קדושה, היא לא קיימת באמת, מבחינה סוציולוגית במציאות. זו לא הבעיה שלנו. תבין, אתה מדבר פה על משהו שהיה אולי בתחילת הדרך, של תלמידי הרב צבי יהודה, של אנשים ברוב, קראו לזה אז בעגה אסטרונאוטים, רחפנים, ברוב, מי היום ככה? לא, אני אומר משהו, אני אומר שמי שבשיעור א' דמיין דוכן פלאפל רשמי כמשהו זה, אז בשיעור ה' או כשהוא הולך ונהיה מבוגר, אז הוא נהיה קצין בצבא, מה אתה חושב יקרה אז? שנייה, רגע, אז הוא לא יצא נגד הרמטכ"ל, כי נגד הרמטכ"ל הוא בעצם קודש. אז הנה אתה רואה שהקצינים בוגרי תלמידי הרב קוק יוצאים יפה מאוד הרמטכ"ל ודוחפים פנימה. אני אומר שוב, אני מודע או נגיד את זה במילים אחרות, או אולי זו סוגיה קצת שונה, הם לא יסרבו פקודה בהתנתקות. בסדר, ההתנתקות זה צריך להפריד עכשיו בין סירוב
פקודה לבין עכשיו מה כל אחד עושה באופן אישי, יש עניין לא לסרב פקודה ברמה הכללית, שלא חלילה נמצא את עצמנו בסל אחד עם הקפלניסטים, אבל אני אומר שוב, שאלה יהיו בעיותינו, אשכרה, אם הייתי חושב שבאמת יש מאות אלפים של תלמידי הרב קוק, שהם עכשיו מקדשים את הפלאפל, ולכן הם לא מוכנים לצאת נגד זה. כמו שאתה רואה, תלמידי הרב קוק היום נמצאים בראש החץ של הלחימה, גם ברמה התרבותית, וגם ברמה הפיזית של מדינת ישראל. זה פשוט לא תופעה שהיא חבל להשקיע בה כל כך הרבה. אז אני אתאר תופעה אחרת בשמאל, שאני אולי רואה לה איזה השתקפות, אפילו חיוורת, אבל אני רואה השתקפות. בשמאל נגיד, ברגע שאתה חייל לובש מדים, שוב, לא רזריה, אבל באופן כללי, חייל לובש מדים. שייך לכוחות התנועה. לא, אבל ברגע שאתה, אני אומר בשמאל נקרא לזה הציוני, או המפאיניקי, או שיש לו קצת אלמנטים גם פשיסטים, פשיסטים במובן הזה של לקדש את המדינה ככוח, כמדינה כשלעצמה, בלי קשר לאמונה ולאל וזה, אני אסמוך על בן אדם שהוא נושא מדהים ואני אתן לו נשק. אבל אותו בן אדם בדיוק. הנה אני עכשיו לא בשירות מילואים, ביום שלישי אני כן אהיה בשירות מילואים. ביום ראשון לא יפקידו בידיי נשק, ביום שלישי קח נשק, סומכים עליך. זאת אומרת, אתה רואה שוב ושוב שגם הפקידות וגם המשפטנים וגם בכלל גורמים שיש להם חשיבה קולקטיבית פשיסטית שנמצאים במחוזות השמאל, אין להם שום בעיה עם זה שבן אדם יחזיק נשק, כל עוד הוא לובש מדים. ברגע שאתה בן אדם פרטי, אוי ואבוי, שתפעיל, שתחזיק נשק, שתגן על עצמך, שתגן על חבריך, זאת אומרת, אתה לא סומכים עליכם, אתה לא לובש מדים. ואנחנו רואים הדהודים חיוורים אולי של התופעה הזאת גם אצלנו. אוקיי. מעניין. האמת שלא חשבתי אף פעם על ההקבלה בהקשר הזה. כי בעצם הימין נקרא לזה הקלאסי, הליברלי, בלי קשר לרב קוק או לכל זה, נגיד בארצות הברית, אז אומרים קודם כל, לא ברמה הסופר אינדיבידואלית, אבל קודם כל יש דבר שנקרא אזרח, ויש לו אוטונומיה, וביתו של אדם הוא מבצרו, ומה שהוא עושה בתוך הבית. זה דבר ראשון, זה עניינו הפרטי. אחר כך הוא יצא, הוא יפגע במישהו אחר, זה בעיה, אבל אמר אני לא זוכר אם זה ברז'נייב או מישהו אחר, שלא ניתן לכבוש את ארצות הברית, כי מאחורי כל שיח יש לך איזה קאובוי עם שוטגן. כי אי אפשר לכבוש עם חמוש. וגיד בשוויץ אתה רואה, אז זה לא רק ברמה החמושה, זה גם ברמה של הפרה של הפרטיות שלנו, של פגסוסים, של המון דברים. טוב, כמו שאמרתי, אני לא חשבתי על ההקבלה הזו, יכול להיות שיש פה איזה קשר. תראה, בגדול הרעיון, אם אני באמת שמבין במקרה הזה בשני הקצוות, של אנשים שלוקחים את נקרא לזה האידיאולוגיה שלהם עד הסוף, גם לתוך הפרקטיקה, המישור הפרטי, הרעיון עצמו הוא רעיון נכון. זאת אומרת, הרמב"ם כותב ראשון הפרקים, נפש האדם החטא. זאת אומרת, המשפטים של מה שהיה בחופשה נשאר בחופשה, כאילו עכשיו אני חייל ועכשיו אני אזרח, בעומק העניין הם לא נכונים. אדם לצורך העניין, מי שמשרת בצבא, אז הוא שייך למהות הזו של מדינת ישראל, אבל יחד עם זה, בפרקטיקה עכשיו ביום יום שהוא פושט את המדים ועכשיו הוא מתנהל, האם לחבר את זה באופן ישיר או לא, זה באמת נראה לי קצת מתיחה של הדברים יותר ממה שנדרש, ואני חוזר שוב, זה לא הבעיה שלנו, אותם אנשים משונים שחושבים ככה, הם לא עכשיו תופסים את המיינסטרים של הזרמים הישראלים, ולכן כדאי לדעתי להתמקד בדברים אחרים. אז ככה לקראת סיום הייתי שמח שנברר עוד סוגיה אחת אחרונה, והיא גיוס החרדים, לבוא ככה, לדבר על זה באופן כללי יותר ולהבין. מה אני יכול לך? רגע, אבל לפני זה. את הקטע הזה, את השאלה הזאת אנחנו נעשה בקטע למנויים בלבד, שנקרא על המשמעות פלוס. אנחנו מזמינים את כולם פה לתמוך במפעל התקשורתי הזה, ולהשפיע על התקשורת הטובה בחברה הישראלית, וגם לקבל את הקטע הזה, גם לפני כולם וגם באופן בלעדי. זה זמין פלטפורמה שאתם מאזינים לדרך אפליקציית הפודקאסטים האהובה עליכם, ואם תירשמו, אז תהיו זכאים לזה, ובינתיים אני אשמח להתייחסות שלך. היי, אם האזנתם עד לפה, ממש אשמח שתקדישו עוד דקה אחת מזמנכם. תיכנסו לקישור, כאן למטה, ותתמכו בנו באמצעות מנוי לעל המשמעות פלוס ב-60 שקלים לחודש. המנוי יעניק לכם גישה מלאה ליותר מ-200 פרקים בלעדיים של הפודקאסט, שתוכלו להאזין להם באפליקציית הפודקאסטים האהובה עליכם.
בנוסף, המנוי יאפשר לכם להצטרף למפגש הזום השבועי של קהילת על המשמעות. כל פעם נפגשים ולומדים יחד נושא אחר, ויש גם זמן לשאלות ולדיון בלעדי למנויים. כמו כן, כל מי שמנוי לעל המשמעות פלוס נהיה שותף בהחזקת הפודקאסט ככלי תקשורת עצמאי ובלתי תלוי, שיקדם את הרעיונות שאנחנו מאמינים בהם. אז יאללה, הקליקו כאן והצטרפו אלינו לעל המשמעות פלוס, מחכה לכם.